קורה חברים? אני עידן. ואני הילה. ברוכים הבאים לערוץ החדש שלנו, מיניקראפט. בערוץ אנחנו עומדים לעשות לכם כל מיני ולוגים וגיימינג ומיינקראפט. אז בואו נתחיל. אז היום אנחנו עומדים לעשות לכם סיור בטירה שלנו שבנינו, ואנחנו עומדים לעשות לכם בעצם, אנחנו עומדים הולכים לחצוב. הדבר שלנו כן נכנסנו, זה הבית שלי ושל הילה. אנחנו ניכנס אליו, נעשה לכם סיור בו. ופה יש צ'סטים, פרנס, קצת צמר, וכאן מיטה, כתוב הילה אנד עידן. השריונות שלנו, הכלי נשק שלנו, לפידים. ובואו נעלה למעלה, שפה בעצם זה כמו מרפסת. שאנחנו בעצם מסתכלים מפה על הכל. וגם, הילה בואי אחריי. אז פה יש כזה גשר, כמו שאתם רואים, ואז יש פה דלת, ויש פה מקלט קטן, ועוד מעט נראה לכם של מה יש פה בעצם, פה בפנים, אוקיי? אז רגע, הילה לא מסגרת. אז יצאנו, ופה זה בעצם כל המגדל הזה, זה היה הבית שלי הקודם. בית מאוד גדול, יש פה קומה ועוד קומה. לקח לי המון זמן לבנות את הבית הזה, ולא יודע למה לא רציתי לגור לבד. ואז פה בניתי גשר, שזה מוביל לשער לנדר, כן, שער לנדר. וצ'סט עם דברים שאנחנו מוצאים בכל מיני ספונרים. ומיטה, אם לא נספיק להגיע אל המיטה שלנו. כן, וזה כל הדברים החזקים שמצאנו. הדיימונד, בזבזנו את הכל, כאילו, גם בשביל פיקקסים ודברים כאלו, בשביל לחצוב את הדבר הזה. כן, שכחתי להראות לכם, זה בעצם דבר ראשון, יש גם מדרגות מפה, יש מדרגות מפה להיכנס, וגם זה, והמקלט שם למעלה, זה בעצם חנות של עצים, שאפשר לקנות גם אבנים, פחם, ובוא נראה מה יש בצבע הזאתי, לא, כלום. וזה סתם דוגמה, רוצים 32 אבנים, זורקים את כולם פה, ואז אם פה על זה, ואז אם זה יורד, אם זה כאילו יורד, זה אומר שזה שוקל המון ומשלמים באיירון. וגם פה זה כאילו הסמל שלנו, כאילו אביר, ניסיתי ליצור. פה יש לנו גינה קטנה, ופה יש לנו איזשהו מחסן, מקום לחציבה יותר נכון, שפה אנחנו משיגים אבנים וזה. ויציאה החוצה. וגם יציאה החוצה. שאי אפשר לחזור. שכאילו אי אפשר לחזור כי בחוץ אין כפתור. מעט אותך פה בפנים מילה. ויש גם, וזהו כאילו בעיקרון, זה כל הטירה שלנו. אנחנו נתארגן לחציבה נחזור אליכם. יאללה ביי. אז אנחנו בדרך למערה. הילה לקחה לה שריון בגלל שהיא תמיד נפגעת, לא יודע איך, אבל היא תמיד, אין מערה אחת שלא ירד לך לב אחד. נכון. אז אנחנו הולכים עכשיו ואנחנו נחפש שם איירון ודיימונד, כי אנחנו ממש צריכים דיימונד. מאוד. חייבים. אז לאיזה מערה אתה רוצה שנלך? נראה לי מה שבא לך. שיהיה זאת. היי. הנה ירד ללב. היי, גם לך ירד. טוב, אז אנחנו נחסוך לכם את כל הירידה. אז אנחנו ירדנו למטה,
אבל לאיזה כיוון נלך? נראה לי נלך לכיוון ההוא שם. תבדוק, יכול להיות שעשינו אותו, כי היינו כבר במערה הזאת. רגע, איך אני... רגע, וואי, אני זוכר, עושים ככה ואז... מה, איך את... יש פה לפי לזולי. זה לי. אוף, אני רציתי. לפי לזולי. אין פה כלום. רגע, עוד לפי לזולי. לפי לזולי. 31. היי! שנייה, רגע, אני אומר לך, בואי נתחיל לחצוב פה. טוב. אוקיי, אנחנו נתחיל עכשיו לחצוב. כן. הנה אתה. למטה או למעלה? או למטה או ישר? למטה. טוב. אנחנו רוצים למצוא דיימונד, לא, ודיימונד זה למטה. תרד עוד. יש לך עוד. זה להרביץ לי. אני שמה לביד. שמת כבר. שים לפיד. טוב, אני רגע מתארגנת כאן. אני שם פה לפיד, אחרי זה תשוברי אותו ותשימי אותו בצד. מצאתי גולד ואין לי משום מה אור. תרס לי את האור ואני מצאתי גולד. יופי. נו, ודאי, את כל הזמן אתה עושה שם את זה על הקיר שלי, תשים על הקיר שם. אין לי איך. שם, יש לך למעלה גולד. יש לך עוד למעלה גולד. אני אמשיך לכתוב למטה. רדסטון. יופי. אנחנו כבר מוצאים דברים. טוב המיקום הזה, טוב. תחצבי בצד אני שלך. אחצוב את זה. הנה עוד רדסטון. אל תחצבי, אני פשוט אתקדם למטה. תשים לי אז לפיד, כי אני לא רואה. גם אני לא רואה כלום. יופי. אני רק שם, אני מאוד מפחד שאני אפול לאן שם. וואי, קומי. וואי, מלא. אין לי פה מדרגה. תעצור. בוא נלך להביא מים, עם דלי. נכבות את זה. אז אנחנו נלך להביא ונחזור אליכם. אז אנחנו הבאנו דלי מים וזה עליו פשוט לא נכבד. אז החלטנו שאנחנו נעשה את זה מתישהו אחר, אנחנו נחסום את המערה הזאת, שעליו לא תוכל גם להתפשט לשאר המערה. ומה שהצלחתי להשיג מהרדסטון זה רק 2 רדסטון. איפה אתה? הנה. עכשיו אנחנו נלך לנדר, בעצם להראות לכם את הסביבה של הנדר ונעשה פרק אחד רק בשביל הנדר, שנחקור אותו. אז נחסוך לכם את העלייה למעלה. טוב, אז אנחנו עכשיו נכנסים לנדר, אני עם שריון איירון. ואני עם שריון אור, נפלתי. כי אני לא יכולה לקחת שריון איירון, כי גם אין לנו מספיק איירון, ואני אאבד את זה בנדר. כי היה פעם אחת שהיינו עם בלי מפלצות והיא פשוט נשרפה. נראה לי רק בא. בינתיים תיכנסי. היי, הופ. הופ. ושתינו חרבות דיימונד. אז ואבוי לי אם אני אקבל אני אאבד חרבות דיימונד. ורק הילה, תיזהרי שלא תיפלי. אם את נופלת הלך עלייך. לחצוב את זה קצת? את יכולה אם בא לך, אבל... שיהיה לנו. פיטריה. למה פטריות אתה צריך? לא יודע, אני אכין לנו מרק. חיביתי את האור. הבאת את המצית? לא. נראה לי אכלתי אותה בבית. נראה לי שזה מה שמדליקים ואז זה. מה? זה מה שמדליקים ונותן אור. כן. איפה את? אז אני משיגה לנו כזה, זה יהיה שווה. אני עוזר לך. כמה כבר יש לך סטאק? כמעט. חושבים את הדבר הזה בשניות. מישהו כן, אני קצת מצונן, אז
אל תתייחסו לזה. כן, גם אני קצת. כי... כי היינו אתמול בבריכה. כן, וגם היום בבוקר. כן, יש לי סטאק ו6. תקשיבי, עם פיקקס מחושף, בשנייה זה חוצב לך. וזה לוקח 2 שניות. זה הגיע לך גם... נפלת לבור שלי. היי! זה הגיע לך. טוב, לפחות אנחנו על שלווה. אני מקווה שאני לא אוריד את הלפיד. הלפיד לפה. היי! יש לי סטאק ב-11. היי, נגמר לי השריון. והפיקקס. טוב, אז הילה עשתה בכירה אותי להביא שריון. היא אמרה שיש פה את הזומבי פיגמן. מה, שכחתי שאנחנו על שלווה. טוב, אני וכן, חוזרת להסתדר. אנחנו השגנו מספיק. מספיק מאוד. אולי ניקח את הלפידים, כי אנחנו צריכים לפידים, ובמקום לפידים בואי נביא אש. נקשט את זה, נקשט. רק על העץ אנחנו לא יכולים. אל תעשה את זה קרוב לעץ. אני הולכת לסדר לנו כאן את הדברים. איך היא? אתה עושה את זה? אני לא בא לי לקשט את הנדר. אני. בבית עץ אני עושה לנו כמו תנור עץ כזה. צילו. למה מנינו את השאר? 1, 2. נקפוץ מפה ואנחנו בבית. עידן, אתה צריך להיזהר עכשיו. רגע, אני צריכה פיקקס. נגמר לי... לא נגמר לי, זה עבר לכאן. אוי, למה זה כזה מעצבן? לאן זה עבר? זה עבר לוואי. מי שלא יודע, כן, אנחנו משחקים באקסבוקס 360. אפילו שלט של אקסבוקס 360. וגם לפעמים אנחנו נשחק לבד, כל אחד יעשה סרטון לבד, וגם יש לנו מיינקראפט במחשב, לשתינו. לא, היום הורידו לי, הורידו ממזמן. לקחתי פשוט כל כך הרבה זמן למצוא את האתר. לא, בגלל היא לא... מה זה? מה את עושה פה? זוז. מה את עושה פה? משהו. מה זה? מה זה? שנייה. לא להפיל אותי. אני על שיפט. די, עידן. וואי! זה כמו חור לביוב. אבל זה וואי. כבר לא חור. את לא מבינה איזה מוזר זה משחק נראה לי. המצית. מצית. תביא לך אותה? לא, אני אסתדר. קח אותה בעץ. אני לוקח אותה כי היא שלי. למה חשבתי לקחת המצית? תצית את זה. מה? את זה. תסתכל איזה יפה. לא, זה לא. אתה לא מוריד את זה. זה עושה לנו כאן אור. וואי! וכן, זה יהיה מכוער. לא, מה את עושה? מסדרת לנו. תפלי! אני על שיפט. אני על שיפט. די, עידן. הצלחתי לפגוע בך. אני פשוט אלוף. נכון? מישהו אומר שאני אלוף שעכשיו ישים לייק. כן. וסאסקרייב. ומי חושב שהוא לא אלוף שישים עכשיו לייק? שיט. פשוט תשים לייק. למה? וואי! תצית את זה. אני בא להביא לך את הבלוק. בלוקים, טו. לך תצית את זה. זוזי! מעצבן. גם את. יש לנו כל כך הרבה פחם, אנחנו לא עושים עם זה כלום. לא רואה כלום, מה זה? הופה! מי המלך שבנה את זה? עידן. אני בניתי את זה אבל. אני. זה נשמע עכשיו כאילו אני צולה איזה סטייק. קיצר לי את הסטייק. סליחה לכל הצמחונים. טוב, אז נראה לי שאנחנו נגמור את הפרק פה. כן, אנחנו ניצור לנו עוד לפידים יאללה.
אז אני מאוד מקווה שנהנתם. אם אהבתם, תעשו לייק. וכמובן תירשמו לערוץ. אני נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי!